שלום, אני נועם, ואני רוצה לספר לכם על אירוע בר מצווה מיוחד והמקסים שאנחנו עושים בצפת. אז בגדול, צפת זו עיר מאוד מיוחדת ומתוקה, ואנחנו נהיה בה ביחד באירוע של בין שעתיים וחצי לשלוש. את האירוע המיוחד הזה אנחנו מתחילים בתהלוכה המקסימה, בין הסמטאות של צפת, בין הגלריות, כשאנחנו מקבלים אתכם בכניסה לגלריות בצפת בעיר העתיקה. את האירוע אני מחלק לשלושה חלקים. החלק הראשון הוא התהלוכה בין הסמטאות אל בית הכנסת. החלק השני הוא האירוע בבית הכנסת, הנחת התפילין, הקריאה בתורה. והחלק השלישי זה הסיור הקטן והקצר שנחתום איתו במנהרות בצפת. אז חלק ראשון, יצאנו לדרך. אז את החלק הראשון של היום הזה אנחנו מתחילים עם תהלוכה. אנחנו מקבלים אתכם בכיכר אברהם שדה, שעוד נתפגש שם. פורסים עליכם חופה יפה, תלית, מעל המשפחה ומעל חתן הבר מצווה. אני נועם, מקבל אתכם עם הצוות שלי, כשאני בא עם גיטרה ושופר, עם עוד שני נגנים, טל בחצוצרה, תמיר על הטוף. אנחנו מחלקים לאורחים טופי מרים, מחלקים בלונים, ועם התפאורה המקסימה הזו, אנחנו פשוט יוצאים לכבוש בסערת ריקודים ושמחה את העיר העתיקה. כשכמובן בתהלוכה אל בית הכנסת, אנחנו נעבור בין סמטאות יפות, בין הגלריות. החתן הולך להיות סלב בסמטאות. מכל פינה, תיירים שעוצרים ומרימים ורוקדים, ואפילו כאלה שמדביקים דולר על המצח. עם התהלוכה הזו אנחנו מגיעים אל בית הכנסת, שם אנחנו נאסוף את כולם, את כל האורחים, ולכל מי שיש בלון ביד, יבוא לעמוד ליד חתן הבר מצווה. יניח עליו יד על החתן, יד שנייה בבלון, כך שהחתן שלנו יהיה כמו איזה פרח קטן שמסביבו זר בלונים, ונתחיל את מעגל המשלות. אני מבקש מכל אחד לאחל ברכה ואיחול אחד מיוחד לחתן. ובסוף הסיבוב משאלות שאנחנו עושים, אנחנו יוצאים לספירה לאחור, וכולנו ביחד משגרים את הבלונים לשמיים. בשלב הזה אנחנו צריכים לכיבוד קל, קפה ועוגה, שעוד כבר נדבר בהמשך בדיוק איך ומה נעשה. ניתן לאנשים לנוח, להירגע, לשתות. בכל אופן עשינו תהלוכה ואנחנו רוצים להיכנס עכשיו למוד קצת שעולה לאווירה מיוחדת שתהיה בתוך בית הכנסת. ועם זה אנחנו נכנסים אחרי הכיבוד, החלק השני והחשוב ביותר, בית הכנסת. בכל בית הכנסת שבו נבחר לקיים את העלייה לתורה, בית הכנסת יהיה סגור לכם בלבד למשפחה. דרך אגב, בתי הכנסת בצפת כולם, בני 600 שנה, בתי כנסת עתיקים ומאוד מיוחדים, ועוד כולם מתקופת הזוהר של צפת במאה ה-16. הישיבה בבית הכנסת היא משותפת, כמובן עם הפרדה סמנטית של ימין ושמאל, גברים ונשים. אנחנו קודם כל מכניסים את כל המשתתפים, את המשפחה, מכניסים את המשפחה לבית הכנסת, כשאתם המשפחה מחכים בחוץ. אחרי שכולם ישובים, אנחנו עושים לכם קבלת פנים יפה אל בית הכנסת, אבא, אמא, עם החתן ועם האחים שלו, אל בית הכנסת כמובן עם שיר יפה ותקיעת שופר, ועם זה אנחנו מתחילים באופן רשמי את הטקס לבית הכנסת. הטקס הוא בהגברה מלאה, הנגנים איתנו לכל אורך הטקס. אני מתחיל תמיד בסיפור על בית הכנסת. הגענו לבית הכנסת עתיק, קצת מי התפלל בו, מי חי בו, מי פעל בו, קצת על המקום, כמובן, הכי חשוב, על משמעות יום הבר מצווה. ומה היום הזה מסמל עבורך, חתן יקר. בטקס בבית הכנסת בניתי קונספט מאוד מיוחד שאומר שבפעם הראשונה בו חתן הבר מצווה יניח תפילין, לא הוא יקרוך את שמונת הכריכות על הזרוע, אבל בפעם הראשונה רוצים לחבר אליו שמונה גברים שהכי קרובים אליו. נזמין כל אחד בתורו, כמובן שהסבים תמיד ראשונים, הדודים, הגיסים ואפילו אחים הקטנים מגיל 4 ועד גיל 120. כל אחד שיבוא, נכבד אותו בקריכה אחת לחתן, שיתחבר אליו. אחרי הקריכה אנחנו נבקש מהקורך לשים יד על הראש של החתן ולברך אותו ולאחל לו ברכה ליום המיוחד הזה. את אבא נזמין לדבר החשוב ביותר, וזה הנחת הכתר על הראש, כמובן שברגע מיוחד הזה אבא גם יברך את הבן, את החתן. בסוף הטקס יהיו אלו הפעם שמונה נשים שיורידו את הכריכות לחתן, הסבתות, אמא, הדודות, אחיות, שמונה הנשים הקרובות ביותר לחתן, וכמובן גם הן, כל אחת בתורה, תוריד כריכה, תשים יד על הראש ותברך. הטקס עצמו מלווה בשירה, הוצאת ספר תורה על ידי אבא והחתן, פתיחת ארון הקודש, ואם יש מספיק ילדים בבית הכנסת, אנחנו גם תמיד מזמינים את הילדים והילדות לברכת כהנים, נפרוס עליהם חופה מעל הראש וכמו בשמחת תורה, נברך אותם ונשאיר להם את ברכת הכהנים, נעלה לקריאה בתורה, ועל בימת הכנסת שם, חתן הבר מצווה, יקרא בתורה. רגע לפני שאנחנו מסיים את הטקס, נזמין את אמא לברכת אל לפני הברכה של אבא שתחתום את הטקס. סוף הטקס, כמו שסיפרנו, בהורדת התפילין של הנשים, ובזה סיימנו את הטקס. כל היום המדהים שלנו עורך בין שעתיים וחצי לשלוש, כשהתהלוכה עורכת כחצי שעה, הכיבוד לפני הטקס,
כחצי שעה, טקס בבית הכנסת של שעה, והסיור בסוף כחצי שעה בין הסמטאות. אז בסוף השלוש שעות הללו ואחרי הסיור, גם החתן רעב, גם אבא רעב, ובטח האורחים מאוד מאוד רעבים, זה הזמן להמשיך ולסיים את היום המקסים הזה באחת מהמסעדות שאנחנו נכיר לכם ונמליץ לכם בהמשך. לקבלת פרטים נוספים והצעת מחיר, תוכלו ליצור איתנו קשר ולהשאיר לנו פרטים, ונשמח לחזור אליכם בהקדם. ניפגש בצפת.